נושא הסדנה הוא סקין בוסטרס, כמובן שאי אפשר לדבר על סקין בוסטרס בלי לדבר על האור, אז ב-25 דקות, חצי שעה הקרובה, אני אדבר על ההזדקנות של האור והמקום של סקין בוסטרס בטיפול, ואחר כך כמובן אתם תראו את ההדגמה. כולנו מזדקנים, זה תהליך שהוא לא נמנע ולא משנה מה גורמים להזדקנות, גורמים חיצוניים או גורמים פנימיים, בסופו של דבר יש ארבעה מרכיבים להזדקנות. כשאנחנו מסתכלים עליהם זה גם מכונה בספרות The Four D's, יש לנו deflation, ירידה בנפח, יש לנו deterioration, ירידה באיכות הרקמה, יש לנו צניחה של הרקמה ואנחנו מגיעים לאיזשהו אי סימטריה. כשאנחנו מסתכלים על ההזדקנות או על ההזדקנות של הפנים, ההזדקנות היא ראי או היא סך של הזדקנות כל החלקים בפנים. השלד מזדקן, רובכם עד כמה שהבנתי רופא שיניים, השיניים מזדקנות, המערכת שהיא מערכת השומן שלנו מדללת ומזדקנת, יש לנו הזדקנות של השרירים, הם מקבלים טונוס, לזה הבוטוקס כל כך חוזר בתהליכי ההזדקנות או בריפוי של תהליכי ההזדקנות, וכמובן האור, הרקמה הרכה, האור שלנו, ואני קורא לזה רקמת החיבור בדגש על רצועות ההחזקה. כשאנחנו מדברים על ההזדקנות של הפנים בנושא ההרצאה הזאת, אני חייב להזכיר הזדקנות של שתי רקמות עיקריות, רקמת השומן ורקמת החיבור. זה מי שמתעסק באסתטיקה חייב חייב לקרוא את המאמר הזה. העבודה הזאת היא עבודה חלוצית מ-97 של רוריך ופסע, שבפעם הראשונה מתארים את השומן בפנים. הם מספרים שהשומן לא סתם מפוזר בפנים, אלא מחולק בשתי רמות, רמה שטחית ורמה שהיא רמה עמוקה. ברמה השטחית גם יש סידור של השומן במדורים. אלה המדורים, והמדורים, כל שומן נמצא במדור מסוים, והמדור הזה הוא מדור סגור על ידי ספטות, רקמת חיבור. אני לא אכנס לכל המדורים, חשוב לי להזכיר, אני לא יודעת כמה רואים כאן, רואים את החץ? אבל יש לנו כאן, יש לנו את השומן או את המדור הנזולביאלי, יש לנו את האינפריור אורביטל, ויש לנו את השומן השטחי שנמצא לנו בצ'יק. כשאנחנו מסתכלים על השומן או אותם מדורי שומן שטחיים, הם לא מזדקנים בבת אחת. יש לנו את ההזדקנות הראשונה של האינפריור אורביטל, זה מספר אחד, ולכן הסימן הראשון להזדקנות זה הטירטרף. אחר כך יש לנו הזדקנות של השומן שנמצא במיצ'יק, ולכן יש לנו את ההידלדלות של המיצ'יק, ואחר כך יש לנו את ההזדקנות של שאר החלקים. אבל השומן השטחי הוא פחות חשוב מהשומן העמוק. דבר ראשון, כשמסתכלים על הביטוי הקליני של הידלדלות של השומן, אדם או גברת צעירה, מדורי שומן מלאים לחלוטין. ולכן אין רווח בין מדורי השומן, ולכן יש לנו בעצם פנים או לחי שהיא לחי עגולה. לעומת זו, כשאנחנו מדברים על אישה או פציינט שהוא מבוגר, תשימו לב, יש לנו הידלדלות של רקמת השומן, כך שיש לנו גפס, יש לנו רווחים בין מדורי השומן. זה מה שנותן את המראה המלא, הלחי היפה בבחורה צעירה בת 17-20, לבין לחי שהיא לחי מחורצת אצל אישה שהיא אישה יותר מבוגרת. אז כמו שאמרתי, זה השומן השטחי, אבל השומן החשוב, ואני כל הזמן אכוון אליו, כשאני אדגים לכם, אני כל הזמן אחווה לכיוון השומן העמוק. אנחנו מדברים על שומן, אני אזכיר, יש כמה קבוצות או כמה מדורים של שומן עמוק, אבל החשוב ביניהם זה הסוף, זה הסאב אורביקולר, אורביקולר איסוקולי פט, והדיפ צ'יק פט פט, פה אתם רואים רק את הצד הלטרלי שלו, יש לו גם צד מדיאלי, וזה השומן החשוב. מילוי של השומן הזה, של מדורי השומן, משפר באופן משמעותי גם את ה-V deformities וגם את הטירטרף, והוא ללא ספק אחד מהדברים הראשונים למי שמתעסק באסתטיקה שצריך לבצע. הרקמה השנייה שאני רוצה לדבר, והיא כמובן קשורה לסקין בוסטינג, היא רקמת האור. אני זיהיתי כמה רופא אור, כמה רופא אור יש לי בקהל? 1, 2, 3, הרבה. אז כמובן לטובת מי שלא רופא אור, כשאנחנו מדברים על רפואת האור, האור שלנו יש לו שתי שכבות עיקריות, את שכבת האפידרמיס ואת שכבת הדרמיס. שכבת האפידרמיס, כשאני משווה בין אור שהוא אור צעיר לאור שהוא אור מבוגר,
יש לנו שינוי, יש לנו כמה שינויים, למרות שזאת לא השכבה העיקרית שמשתנה. האפידרמיס הוא דק יותר, הוא אטרופי. עיקר השינויים באפידרמיס הם גידולים, האפידרמיס יודע לגדל, סקוואמוס סל קרצינומה, BCC, מלנומה, אוקיי, גידולים והיפרפיגמנטציה. אבל השינוי העיקרי, כשאנחנו מדברים על הזדקנות הרקמה, זהו הדרמיס. כשאנחנו מסתכלים על הדרמיס, תסתכלו, אור צעיר, דרמיס צעיר לעומת דרמיס מבוגר. בדרמיס צעיר יש לנו הרבה הרבה פיברובלסטים, זה אותם נקודות שחורות, הרבה הרבה פיברובלסטים שמייצרים הרבה קולגן, הרבה אלסטין, ובעיקר מייצרים הרבה קולגן ואלסטין איכותי. כשאנחנו מדברים על אדם מבוגר, אנחנו מדברים על פחות פיברובלסטים, אנחנו מדברים על פיברובלסטים, גם מה שקיים כבר לא מתפקד, כמו אותם פיברובלסטים צעירים, והם מייצרים פחות קולגן ופחות אלסטין. אני רוצה גם לספר לכם שהקולגן שנמצא ברקמה אצל אדם מבוגר, האיכות שלו הוא יחסית נמוכה. קולגן איכותי הוא קולגן מספר 3, הקולגן שנמצא ברקמה הוא קולגן של אדם מבוגר, הוא קולגן מעט אחר. זה אומר שיש לי בעצם דרמיס שהוא דק יותר, עם פחות קולגן, עם פחות אלסטין, גם הקולגן איכותו נמוכה יותר, ולכן האור שלו, האיכות שלו מאוד נמוכה. כל המתודות הטיפוליות שאנחנו כאסתטיקאים עושים על מנת לשפר, אתם תכף תראו תוצאות של מטופלים שלי, אנחנו מנסים לשפר, כשאנחנו רוצים לשפר את איכות הרקמה, אנחנו מנסים לשפר את איכות הדרמיס. אז אתם כבר, אתם רואים, כשאתם מסתכלים, אתם רואים כאן ירידה בכמות הקולגן, ירידה בכמות הפיברובלסטים, ויש לנו הידקקות של הרקמה, זה מה שבסופו של דבר נותן לי אור שהוא אור מקומט, נפול, מראה עייף, האור הצעיר לעומת האור המבוגר. כמובן שאנחנו מדברים על הביטויים השונים של ההזדקנות, הטיפול הוא לא אחד. אם אני מדבר על נגעים טרום, אם אני מדבר על נגעים מסוג סבורי קרטוזיס, לא נגעים טרום ממאירים, יש גם נגעים טרום ממאירים, כמובן שהטיפול הוא מסוים. ואם אני מדבר על קמטים דינמיים, אז הטיפול הוא בוטוקס, ואם אנחנו מדברים על איכות של רקמה, אז יש טיפולים מגוונים, ואם אני מדבר על כלי דם, אז אני חייב ללכת לכיוון אחר. זאת אומרת שעל מנת לטפל בהזדקנות של הרקמה, צריך לתפור למטופל חליפה שמתאימה למידותיו. היום בשוק יש מגוון רחב מאוד של שיטות וטכנולוגיות, ומתודות טיפול, והחוכמה שלנו כאסתטיקאים, מי שמתעסק בדרמטולוגיה, בפלסטיקה, אתם כרופא שיניים, אם אתם מבצעים פעולות שהן פעולות על מנת לשפר את מראה הרקמה, זה לבחור ולתפור את אותה חליפה שמתאימה למטופל. זאת אומרת להגיד למטופל הזה, צריך לעשות מילוי ולמשל לייזר וטיפול נוסף. כי אחר, אם לא עושים את זה בצורה הזאת, התוצאה הטיפולית היא תוצאה טיפולית לא מספיק טובה. כמה נקודות שאני חושב שחייבים להזכיר לפני שאני מגיע לתכלס, זה דבר ראשון צריך להגדיר מה הבעיה. אם לא תבינו מה הבעיה בהזדקנות של הפנים, לא תדעו לטפל. חייבים איזשהו ויז'ן, צריך להיות מאוד מאוד מאוד, אני לא רוצה להגיד את המילה פסימי, אבל להיות אופטימי, אבל להיות ריאלי, להגדיר מה אפשר להשיג, לתאם ציפיות מול הפציינט, להבין שלא מדובר בטיפול אחד, אלא תמיד מדובר בסדרה של טיפולים על מנת להגיע לתוצאה ראויה, ואני ממליץ לכם לבחור את הטכנולוגיה הכי טובה שקיימת פר תחום. אני תמיד מספר את זה בכל מיני הרצאות שאני נותן, כי אני רואה את זה ברמה השבועית, מגיעות אליי המון נשים עם פיגמנטציה, ואני מציע להם בחלק מהפיגמנטציה טיפולי IPL, ואז אני תמיד מקבל את אותה תשובה. כן, אבל הקוסמטיקאית שלי עשתה לי טיפול, וזה בכלל לא עובד. אז אני רוצה להגיד לכם שלקוסמטיקאית ממוצעת, יש מכשיר שעולה 20-30 אלף שקל, ולי יש מכשיר שעולה כמה מאות אלפי שקלים. זאת אומרת, שאתם יכולים להבין שלמרות שזה IPL, נקרא IPL, זה לא אותו, לא אותה טכנולוגיה, וזה לא אותו מכשיר. זה נכון גם לגבי חומרי מילוי, אני חושב שיש הבדלים משמעותיים בחומרי המילוי, אנא תבחרו את הטוב ביותר. חייבים לשלב בין שיטות טיפול, זה לא עובד אחרת, צריך לשקול כל שיטת טיפול אל מול תופעות הלוואי
תופעות הלוואי אל מול הפציינט הרלוונטי, וכמובן צריך להתחשב בכל מיני הגבלות, למשל של תקציב, ולמשל היא מגיעה אליי פציינטית שאומרת שעוד חודש יש לה חתונה, אין לי שום מקום להציע לטיפול שיערוך חצי שנה. אני צריך תוצאה כאן ועכשיו, אני אעשה את המקסימום שאפשר בחצי שנה, בחודש הקרוב. אז אני אראה לכם כמה מטופלים שלי. למשל, זו גברת שעברה טיפול של סקין בוסטר, ויטל לייט וטיפול בלייזר. אני עושה את שני הטיפולים ביחד, באותו טיפול, ויטל ואחר כך לייזר, שלושה טיפולים ושלושה מזריקים של רסטילן. אתם יכולים לראות את השיפור באיכות הרקמה, שיפור שהוא משמעותי, פלוס המילוי בלחיים. הגברת לא רוצה יותר, יחסית התוצאות הן תוצאות שהן תוצאות בינוניות פלוס, היה אפשר להגיע ליותר, אבל לה זה הספיק. אם אתם מסתכלים על הפציינטית הזאת עברה מזובוטוקס, אני מאוד אוהב להזריק אינטרדרמל בולוסים קטנים בכל הפנים של בוטוקס, זה פותח את הפנים, זה עושה פנים מאוד יפות, על זה היא קיבלה בוסטר, סקין בוסטר של ויטל לייט פלוס, יש שלושה מזריקים של פרלן, ואתם יכולים לראות את התוצאה. בחורף הקרוב היא תעבור גם IPL, ואז היא תהיה נקייה לחלוטין מהכתמים הפיגמנטריים. זו מטופלת שעברה פרקשנל RF ואולטרסאונד, ושני מזריקים של פרלן, וזו פציינטית שעברה אך ורק הזרקות. יש לכם כאן, יש לכם שני סאב-קיו, אוקיי? זאת אומרת, 4 CC בשני הצדדים, יש לכם פרלן שמילא את הלחיים, וכמובן היא קיבלה גם טיפול של ויטל. כשאני מדבר על חומרי המילוי, שוק חומרי המילוי היום מחולק לשלושה חומרי סוגים של חומרי מילוי עיקריים. חומרי מילוי קבועים, כדוגמת הסיליקון, חומרי המילוי הסמי קבועים, כדוגמת הרדיאס, וחומרי מילוי שהם מתקלים או מתפרקים, כדוגמת החומצה היולורונית. בעיניי אין מקום לחומרי מילוי קבועים בתחום האסתטיקה, ואני אומר, זו דעתי האישית, אני אומר את זה לא בגלל תופעות הלוואי. אנחנו גם המחלקות הדרמטולוגיות וגם מחלקות הפלסטיקה, אנחנו מאשפזים את תופעות הלוואי. אני מדבר על זה שאנחנו אחרי 10 ו-15 שנים, לאנשים שהם מוזרקי סיליקון, הסיליקון נשאר, אבל האור שמעליו מזדקן. ואז אנחנו רואים כל מיני דברים ביזרים ולא יפים. בשורט רן אולי זה נראה בסדר, אולי זה נראה טוב, אבל בלונג רן זה בהחלט לא טיפול. אני מאוד מאמין בחומצה היולורונית, אני חושב שזה, חומצה היולורונית זה חלק מהגליקוזמינוגליקנים, זה אותן מולקולות שמושכות הרבה מים, עם הגיל הן הולכות ונעלמות, ואם אנחנו מחזירים אותן זה משפר באופן משמעותי את הרקמה, יש את זה בכל הזנים, לא רק אצלנו כבני אדם, זה נמצא באור בכמות גדולה, זה מחזיק כמובן הרבה מים, וזה מתפרק. זה אומר שזה מתפרק, זה אומר שבסופו של דבר, כשאני מדבר על הפירוק, האור מזדקן וזה מתפרק ואני מוסיף עוד חומצה היולורונית וככה זה הולך פרלל, לא חומר קבוע שתקוע ואור שמזדקן מלמעלה, אלא חומר שהולך, הוא חומר שהולך יחד עם הדינמיקה של האור. יש הרבה חומצות היולורוניות ואני ניסיתי, אני מעריך את מרביתן. אתם בוודאי יודעים שההרצאה הזאת ממומנת על ידי רסטילן, אבל, ואני רוצה להגיד את זה בצורה שהיא ברורה וחדה, כשאני חושב על חומרי מילוי, אני רוצה לישון בשקט. לישון בשקט זה אומר שכשאני יודע שמאחורי רסטילן יש 15 מיליון טיפולים ב-70 מדינות, אני שקט. וכשאני יודע שכל המחקרים או מרבית המחקרים שמתעסקים עם חומצה היולורונית זה רסטילן, אני שקט. יש הרבה חברות בשוק שאין מחקר אחד. המחקרים נשענים על מחקרים של חברות אחרות. אז אני יודע שהחומר הזה הוא חומר בטוח. מעבר לזה שזה FDA approved, מי שיודע את התהליך שצריכה לעבור חברה, מוצר, בשביל לעבור אישור של FDA, יודע שזה אישור שמאוד מחמיר. צריך evidence-based מחקרים, צריך מחקרים שהם randomized control, אין להשוות בין אישור של FDA לאישור האירופאי, ובטח, בטח, בטח לאישור הישראלי. מעבר לזה, כשאני מדבר על רסטילן, אני חושב שהוא חומר בטוח. אני לא אכנס, חבל על הזמן שלנו כאן, אבל כשאני מסתכל, אני רוצה להראות לכם את הסלייד הבא. זה המבנה המרחבי של חומצה היולורונית, וזה המבנה המרחבי של חומצה היולורונית של רסטילן. נשה זה non-animal stabilized hyaluronic acid. אתם רואים את ההומולוגיה, אתם רואים
שהמבנה המרחבי של החומצה ההיאלורונית הטבעית דומה מאוד למבנה של רסטילן. המשמעות היא, וזה מושג שנטבע, אין כמעט שינוי, אוקיי, ברמה המרחבית בין החומצה ההיאלורונית של רסטילן לבין החומצה ההיאלורונית הטבעית. יש מושג שנקרא MOD, אוקיי, degree of modification. אנחנו יודעים שככל שמשנים את המולקולה, לא משנה שזה חומצה הלורונית, ככל שהמולקולה משתנה, יש יותר סיכוי לתופעות לוואי. כך נראית החומצה הלורונית בטכנולוגיית נשא, כך נראות החומצות הלורוניות האחרות, בלי שום קשר, אני שומע המון פעמים, הן יותר קרוס-לינק, הן יותר מחוברות, מחזיקות יותר זמן מעמד, הן יותר משתנות, הן שונות ממה שקיים בגוף, ולכן יש יותר סיכוי לתופעות לוואי. נמוך, אבל יש יותר סיכוי לתופעות לוואי. הדבר הנוסף זה ברמת התוצאות. רסטילן אומרים שהחומצה ההיאלורונית מחזיקה 36 חודשים, כמובן שלא הייתי מבטיח את זה לפציינט, זה תלוי איפה מזריקים ואיזה חומר מזריקים. אם אני מזריק פרלן בטיר טרף עמוק אצל גברת שהיא גברת יחסית צעירה, זה יחזיק מעמד שנתיים שלוש. לעומת זו, אם אני אזריק רסטילן בשפתיים אצל בחורה, אפילו בת 40, זה יחזיק מעמד 3 חודשים. אני תמיד אומר את המינימום, כשבסופו של דבר, בממוצע, אני אומר לפציינטים, זה יחזיק מעמד שנה. ואז אני מקבל תמיד את אותה תשובה. אז כל כך הרבה כסף לשנה, ואני תמיד אומר ומספר. כשאני שיפצתי את הדירה שלי, לי יש דירת גג. אז בפעם הראשונה העלינו את כל הצמחים והעצים והשקענו המון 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 כסף. ואני חשבתי שזה סוף הסיפור. אז חברים, כל חורף וכל קיץ יש פרחים של חורף ויש פרחים של קיץ וכל הזמן צריך לעשות תחזוקה ולהחליף את העצים. ככה זה. ככה זה בחיים, אנחנו מסתפרים כל כמה חודשים, אנחנו עושים כל מיני פעולות כל כמה חודשים, וככה האור שלנו מתנהג, האור שלנו משתנה, האור שלנו מזדקן, ולכן זה טוב מאוד שזה מתפרק. אחד הדברים שאני אומר, זה לא מתפרק לגמרי. את תצטרכי טיפול אחד גדול, ואחר כך, פעם בחצי שנה עד שנה אנחנו ניפגש, זה תמיד רומן ארוך בינינו, אנחנו ניפגש, ואנחנו נמשיך את הטיפול, אנחנו כל פעם נוסיף קצת על מנת לשמר את התוצאה. דבר נוסף שאני רוצה לדבר עליו זה לגבי ה-lifting capacity. כשמשווים את החומצות ההיאלורונית, הטכנולוגיית נשא יצרו מבנה של ג'ל נוקשה. המבנה הזה בסופו של דבר מאפשר הרמה של הרקמה. המון פעמים במוצרים אחרים שניסיתי והזרקתי, התוצאה המיידית היא תוצאה מאוד יפה. אבל ברגע שהפציינט הולך אחרי כמה שבועות, אחרי חודש, חודשיים, אין את אותו lifting capacity. וזה אחד הדברים האופיינים, במיוחד בעיניי בסאב-קיו. במיוחד בסאב-קיו יש פה יכולת הרמה מאוד משמעותית. כשאנחנו מסתכלים על המוצרים של רסטילן, יש שתי קבוצות, את הסקין בוסטרס והמילואים. אני תמיד מדמה את החומר, את החומצה ההיאלורונית, ואת המזרק למברשת וצבעים, ובדיוק כמו שוואן גוך צייר את התמונה הזאת, פיקאסו צייר את זאת, והילד בן השמונה צייר את התמונה הזאת, ככה כל אחד מאיתנו מזריק אחרת לגמרי. זה צבע ומכחול, ואתם צריכים להתאמן הרבה, וללמוד הרבה, ולהנסות הרבה, בשביל להגיע לתוצאה. כשבסופו של דבר, בשביל להזריק טוב, חייבים לדעת אנטומיה, חייבים לדעת איפה לא להיכנס, חייבים להבין את ההזדקנות של הרקמה, ובעיניי צריך גם גישה אומנותית, אחרת זה לא עובד. כשקצת לגבי הניסיון שלי, מבחינת הפרוטוקול שאני עובד, האם זה נכון? זה הצורה שלי. מבחינת הניסיון שלי, כשמגיעה אליי פציינטית, אני דבר ראשון מסתכל על האור. אני מסתכל על איכות האור, אם יש לי גידולים, אם יש לי פיגמנטציה. כי אחד הדברים שאני חושב זה שהאור שלנו, אם הוא חלק, אם הוא מבריק, אם הוא נראה בריא, זה נראה טוב. אין טעם למלא ולמלא, אם תיקחו בלון שהדופן שלו מהוהה, שהדופן שלו מאוד לא יפה, ותמלאו באוויר, זה לא ייראה טוב. ולכן אני מסתכל על איכות הרקמה, אני עושה אנמנזה, מפאת קוצר הזמן אני לא אכנס לכל האנמנזה, ואני עושה הערכה שהיא הערכה אסתטית, כמובן שתוך כדי אני שואל את המטופל, מה מפריע לך? במה היית רוצה שאני אטפל?
כשמבחינת הערכה, וכך אני עובד, אני דבר ראשון מסתכל על הפרוג'קשן ועל הקונטור של הפנים. זאת אומרת, אני מסתכל על הלחיים, אני מסתכל על הסנטר, אני מסתכל על האף, אני מסתכל על המצח. אלה הדברים היפים ששינוי שלהם משנה את כל התמונה. אני מנסה לדמיין מה היה קורה אם לאותה גברת היה פלאפ, היה איזשהו, היה, לא פלאפ, היה איזשהו פרוטזה, איזשהו שתל, או בלחי, או בזווית המנדיבולה, או בסנטר. ואם אני חושב שזה ייתן משהו, שזה ייפה, אני מזריק דוח לתוך העצם, ממש דוח מעל העצם, על הפריוסט. אני בדרך כלל משתמש בסאב-קיו, אני מאמין שזה נותן תמיכה מבנית, שזה כמובן ממלא, ואני חושב, זו תחושת הבטן שלי, אבל זה לא מחקרית, שאם עושים את זה, אז זה גם נשאר יותר זמן. אחר כך אני מסתכל על הווליום. זו גברת צעירה, בת 28 כמדומני, אתם רואים את הכמרים היפים, אתם רואים את השקעים, המערכת הזאת היא מערכת הרמונית, מאוד יפה. לעומת הגברת בת ה-68, שאתם רואים פלטנינג של כל הפנים, אין לנו את את הכמרים, אין לנו את השקעים, חסר פה ווליום. במקרה הזה אני מזריק, אני בעיקר עובד עם פרלן, אני מזריק לשומן העמוק. אני תמיד מתייחס, אני מזריק לה, מה שנקרא לדיפ צ'יק פט פד, אני תמיד מתייחס לאותו מיד, לאותו פט פד ולאינפריור אורביטל, או יותר נכון לסוף, לאותה רקמת שומן עמוקה כיחידה אחת. אתם תראו שאני מטפל בשתי היחידות ביחד, כשאני לא מפחד מכמויות. אני רוצה ליצור את הפרוג'קשן שהוא פרוג'קשן קדמי, אני רוצה ליצור את הפרוג'קשן שהוא פרוג'קשן לטרלי. עכשיו שוב, כשאני אומר כמויות, אני לא אזריק 10 בכל צד, אבל כבר הגעתי ל-4 ו-5 ו-6 בכל צד, לא תמיד בטיפול אחד, אבל שוב, כמויות בהתחלה, ותזכירו, אני תמיד אומר לפציינטית, זה יהיה טיפול גדול, בעוד שנה אנחנו נצטרך הרבה הרבה פחות. הניסיון שלי, שבערך היחס הוא, אם הזרקתי בטיפול ראשון 10 מזרקים, אני אצטרך בין 2 ל-3 מזרקים אחר כך, בשביל לשמר תוצאה אחרי שנה. אחרי שדיברתי על הווליום, הדבר האחרון שאני מדבר עליו, זה איכות האור. אז אם אני דיברתי כרגע על שלושת הדברים, אתם יכולים להבין שאני פועל באיזשהו חשיבה, איזשהו גישה שהיא תלת שלבית, או אני קורא לזה, קראתי לה כאן טרי מודל אפרוץ'. אני דבר ראשון מסתכל על הפרוג'קשן וממקם חומר גס מאוד על העצם, אחרי זה אני הולך על הווליום, ובסוף אני מתייחס לסקין קוולטי. מי שיקשיב להרצאה צריך לבוא ולהגיד לי כרגע, רק רגע, אתה אמרת, כי כרופא אור, אתה דבר ראשון מסתכל על איכות הרקמה. זה נכון. אם אני מבצע, אם אני הולך לבצע טיפול שהוא טיפול לייזר, אוקיי, או טיפולים אחרים, אני בדרך כלל אבצע את הטיפולים האלה ראשון. אם הבן אדם עם גידולים, פיגמנטציה, זה הדבר ראשון שאני אבצע, אלא אם כן יש דרישה אחרת של המטופל. אם אני רק אשתמש בחומרי מילוי, אני אעשה את זה על פי הסדר הזה, קודם משהו, קודם חומר גס, סאב-קיו, אחר כך ווליום, ובסוף את הסקין קוולטי. ברגע שהומצא הסקין בוסטרס והויטל לייט, זה חומר שאני אישית מאוהב בו, יש לו תוצאות מצוינות. אני רוצה שתבינו, אני תכף אראה לכם את התוצאות של הויטל לייט, אבל על סמך כל מה שאמרתי, אני עושה איזשהו תכנון טיפולי. לאן אני רוצה לקחת את זה? אני גם אומר למטופלת, זה ייקח חצי שנה, אנחנו בשלושה החודשים הראשונים נעשה 3 טיפולי לייזר, ואחר כך אני אעשה את זה, ואחר כך אני אעשה את זה. התראי תוצאה רק אחרי, הכל מאוד מאוד ברור. אחרי שעשיתי תכנון וסיפרתי והסברתי, ואחרי כל אלה אני הולך ואני מסמן את מה שאני רוצה לעשות על הפנים. יש הרבה גיידים טיפולים, אני לא אכנס, זה גם לא הנושא של ההרצאה שלי, אבל מכל גייד, וכאן יש לכם כמה גיידים בינלאומיים, ואפילו שמתי כאן גייד של גברת מכובדת שהיא הרצתה לפניי, יש גיידים מטופלים שהם גיידים טיפולים שונים, זה עוזר לנו למקם את החומר במקום מסוים, אבל בסופו של דבר רק משפט אחד לגבי הגיידים, כל גייד יוצר פנים קצת שונות,
ואנחנו צריכים לדעת, צריך להכיר את הגיידים בשביל לדעת להתאים את הגייד הספציפי למטופל. לגבי טכנולוגיות ההזרקה או הטכניקות הזרקה, אתם תראו אותי מזריק, אבל בגדול, בין אם אתם משתמשים בקנולה או בין אם אתם משתמשים בהזרקה, כמובן, אוי ואבוי אם תגיעו לזה, חשוב ליצור מראה שהוא מראה הרמוני, מראה שהוא מראה מאוזן, ובעיקר מראה שנראה טבעי. לא יותר מדי שפתיים, לא יותר מדי לחיים, זה חייב לראות טבעי. לגבי הסקין קוולטי, ואני מדבר כרגע על הויטל. כשאני מדבר על הסקין בוסטרס, יש לרסטילן שלוש או שלושה חומרים, יש להם את הרסטילן ויטל לייט, מיועד יותר לנשים צעירות, את הרסטילן ויטל מיועד לנשים שהן נשים מגיל 40-50 ואילך, ויש להם את הרסטילן ליפ רפרש. אני חייב לציין שאני עובד רק עם הרסטילן ויטל. ביד שלי זה התוצאות הכי טובות, אבל אני מכיר ויש לי קולגות שמספרים על תוצאות מצוינות גם על הרסטילן ויטל לייט וגם על הרסטילן ליפ רפרש. אפשר גם להזריק את החומר, אוקיי? זה בא פשוט במזרק, בכל הטכניקות שאתם ודאי מכירים, או אפשר להשתמש באינג'קטור, זה מגיע באינג'קטור, אתם תראו את זה בהדגמה, זה מגיע באינג'קטור, אנחנו טוענים את אותו אינג'קטור, ובכל לחיצה הוא נותן מנה מדודה. יש לנו 200 מנות מדודות שאפשר לפזר אותן על פני הפנים, כשהחומר ממוקם במיד דרמיס. ברגע שאנחנו ממקמים את החומר במיד דרמיס, כל המחקרים מראים שאנחנו משפרים את ההידרציה של האור, אנחנו משפרים את העובי של הרקמה, אנחנו משפרים את האלסטיות, ובגדול כשאתם מסתכלים, זה משפר את האיכות, זה השורה השלישית כאן, משפר את האיכות והכל הוא מחקרית, לא ברמה של איך שנראה, אבל אני רוצה שתראו וציינתי, הדגשתי שני דברים עיקריים, אחד, אם אני לא רוצה לעשות, המון פעמים מגיעה אליי גברת שיש לה כל מיני חורים קטנים של צלקות, אקנה, ואני לא רוצה להכניס אותה לטיפולי לייזר, אתם תראו שזה משנה את הרפנס של האור, וזה עושה אור מאוד יפה, ובסופו של דבר זה נותן איזשהו מראה שהוא מראה זוהר. יש, זה, תמיד אני, יש לי כמה מטופלים שזה מצחיק לראות את התגובה שלהם, אני מטפל בהם כבר כמה שנים, ועשיתי כל כך הרבה דברים, והדבר היחידי שהם כל הזמן מתפעלות, זה אותו סקין בוסטר, כי על זה אומרים להם, רואים את התוצאות, האור נראה מקסים, הוא נראה זורח. כשמבחינת הפרוטוקול הטיפולי, יש פרוטוקולים טיפוליים שונים ומגוונים ומתאימים למצב הרקמה, הם מתאימים, צריך להתאים אותם אם מדובר בגבר או אישה. אני מראה לכם את הפרוטוקול שלי, אני מתחיל בתמיד פרוטוקול שהוא פרוטוקול התחלתי, אני עובד בהזרקות, אני חושב שבהזרקה כנראה בגלל האפקט של ההזרקה עצמה, זה כנראה יוצר איזושהי אינדוקציה מסוימת ליצירת קולגן מעצם הדקירה עצמה. אני עובד דבר ראשון עם האינג'קטור, אני עושה טיפול אחד, שלושה שבועות, טיפול שני, שלושה שבועות וטיפול, זאת אומרת שלושה טיפולים, ואחר כך פעם בשמונה חודשים עד שנה, אני עושה טיפול אחד שהוא מיינטננס, ואותו אני עושה עם קנולה. אני אנסה להראות לכם, שוב, כמה שאנחנו נספיק, אני אנסה להראות לכם גם את הטיפול בהזרקה וגם את הטיפול עם קנולה. כשאני מזריק, שוב, כשאני מדבר כרגע על האינג'קטור, אני מסתכל על קווי המתח באור. לא סתם כולנו מזדקנים אותו דבר. תנסו לדמיין שכשאנחנו מדברים, ואמרתי לכם שכשאנחנו מסתכלים על הרקמה, השינויים הם, יש לנו טונוס של השריר ויש לנו אור מעליו שהאיכות שלו נמוכה. אז אם יש לי טונוס שהוא טונוס חזק ששריר עם רקמה שלא יכולה לעמוד, היא מתכמתת. לכן יש את כל הכמטוטים המעצבנים הקטנים. זו הסיבה שאנשים שהם שמנים יותר, שיש להם רקמת שומן, האור שלהם נראה פחות מקומט, כי יש איזשהו גאפ בין השריר המאוד מקובץ לבין האור. אז כשאני מסתכל, אני מסתכל דבר ראשון על קווי המתח של הרקמה. אני הולך ב-90 מעלות לקווי המתח. אני נכנס, זה נקודת הכניסה, אוקיי? של האינג'קטור, של המחט של האינג'קטור, נכנס, וכשאני יוצא, אני משאיר, בדרך כלל בטיפול הראשון אני משאיר שתי לחיצות, זאת אומרת שתי מנות מדודות, ובטיפולים האחרים אני משאיר מנה אחת, וככה אני עובר על כל הפנים. על זה אני חוזר שלוש פעמים, טיפול, שלושה שבועות טיפול, שלושה שבועות טיפול, ואז אני אומר לגברת, שימי לב עוד
תחזרי אליי עוד חצי שנה ואני אסתכל, וכשחוזרת עוד חצי שנה אני מסתכל מה איכות הרקמה, אם היא עדיין טובה, אני דוחה את זה לעוד חצי שנה. הטיפול השני נעשה אחרי 8 עד 12 חודשים, כשאז אני עושה את זה עם קנולה. מבחינת הקנולה אני בוחר 6 נקודות, אוקיי, שהן נקודות כניסה. אני בדרך כלל הולך על הרקה, אני הולך על 2 סנטימטר מהטרגוס, ואני הולך על זווית הפה, ומשם אני נכנס עם קנולה, אני מפזר את החומר, והתוצאה היא, זה פעם אחת, והתוצאה היא תוצאה מצוינת, זה משמר את התוצאה להמון המון זמן. יש מקרים שעם הגיל הפציינטיות לבד כבר לומדות את הרקמה, והן אומרות לי, עדיף לי לא פעם בשנה, עדיף לי פעם בשמונה חודשים, עדיף לי פעם בחצי שנה, אז זה כבר אני הולך עם המטופל, אבל זה הפרוטוקול הטיפולי, והתוצאות מדברות בעד עצמם. כמובן זה לא תמונות שלי, זה תמונות של רסטילן, אבל אני אומר לכם באמת מהניסיון, התוצאה מאוד יפה. יפה בהיבט שהיא נותנת פנים שהן פנים קורנות, פנים שהן פנים מבריקות. מאוד יפה לראות גברת אחרי תוצאה. לא רואים תוצאה אחרי טיפול אחד, מתחילים לראות תוצאה אחרי, בעיניי, אחרי הטיפול השני. למרות שהפציינטיות יגידו לכם, כן, כבר אחרי הטיפול הראשון ראי תוצאה, זה כמו הטיפולי לייזר. איפה צחי כאן? בטח גם הניסיון שלך. אחרי טיפול לייזר אחד, לא רואים כלום, אבל הן חוזרות, אני צודק, חוזרות אחרי טיפול אחד, והן אומרות, לא, כבר אמרו לי שיש שינוי משמעותי. טוב, זה בראש. אני לא רואה תוצאה אחרי טיפול אחד, אבל אחרי טיפול שני, אני בהחלט רואה תוצאה, ואחרי טיפול שלישי זה נראה מקסים לכמה חודשים, ולכן אני עושה את הטיפול, אמרתי לכם, בין 8 ל-12 חודשים לאחר מכאן, כאן אתם רואים צלקות אטרופיות של אקנה, אפשר היה לעשות פה טיפול בלייזר, במקרה הזה בחור בויטל, ואתם רואים את התוצאות, אפשר לעשות את אותו חומר ויש לו תוצאות מאוד טובות גם על הצוואר, גם על הדקולטה, גם על הגבות ידיים. הניסיון שלי הוא קצת שונה ממה שמצויר כאן. אני על גבות הידיים, אני חייב להגיד שאין לי הרבה ניסיון. משום מה, אני 5 שנים מתעסק בתחום, עשיתי בכל השנים שני טיפולים של גבות ידיים, מעולם לא ביקשו ממני, אז אין לי הרבה ניסיון, אבל כשעשיתי, עשיתי עם קנולה. אבל כשאני מדבר על דקולטה ועל צוואר, אני עושה המון טיפולים של דקולטה וצוואר, ואני תמיד משלב ויטל לייט עם טכנולוגיות נוספות. מה זה אומר? זה אומר, כשאנחנו מסתכלים, שוב, אתם לא רופאי אורו, אבל כשאנחנו מסתכלים על הדקולטה, יש דבר שנקרא פויקילודרמה אופסיבת. אנחנו מדברים על איזושהי פויקילודרמה, מעצם המונח, זה איזושהי פיגמנטציה, אטרופיה של האור, הרחבת כלי דם, מן המראה המלוכלך הזה, הלא יפה. אני עושה באותו טיפול, אני מזריק ויטל לייט, אני מחכה חצי שעה, מקרר את הרקמה, ואז אני עושה IPL, אני עושה 3 טיפולים, זה משפר את איכות הרקמה, זה כל אותם לכלוכים, כלי דם, פיגמנטציה, הכל נעלם, וכשאני מדבר על הצוואר, יש מאמר מאוד יפה מ-2011, עד כמה שאני זוכר, מ-2011, שפורסם על ידי זוג אחיות שנקראות ריבה, מספרד, ושם הם מראות, כשלוקחים טיפול בלייזר, נון-אבלייטיב לייזר, יחד עם אותו רסטילן ויטל, השילוב של הטיפול נותן את התוצאה הכי טובה, ולכן אני הולך על פי הפרוטוקול שהם הציעו, מה שזה אומר זה שאני הולך ואני עושה הזרקה של ויטל לייט, ואחרי ההזרקה של ויטל לייט אני שוב מקרר את הרקמה, אני מחכה תמיד חצי שעה לראות שאין לי שטפי דם משמעותיים, כאן אגב גם צוואר וגם דקולטה, אני עושה את זה עם הזרקה. אני לא עושה את זה עם קנולה, אחר כך אני מקרר את הרקמה, זאת אומרת, אני מקרר גם ברמה שהיא טיפה נרגעת, וגם אני באמת מורח ביפין ושם קירור, ואחר כך באותו טיפול, באותו סשן, אני עושה טיפול נון-אבלטיבי, והתוצאות הן מאוד מאוד יפות. וכשהכנתי את אחת ההרצאות, נתקלתי במשפט הזה, ובזה אני אסיים, את הפנים של גיל 20 נותן לנו הטבע. את הפנים של גיל 30-40, זה כבר ראי של מה שעשית בחיים. אבל את הפנים של גיל 50, זה האסתטיקאי. אין, אם רוצים פנים, או אם רוצים צוואר, או אם רוצים דקולטה יפה, צריך לעבוד בשביל זה ולטפל. תודה רבה.